אנשים ביקשו. אנחנו הבטחנו. אז קבלו. סקירה. על השמעת הכוכבים. היי נשים, וכאן איתכם רוניה, המנימה. או, והנה אחותי התאומה, רוני, שפחות מדהימה. היי, שמעתי את זה. שלום. שנתחיל? אז כמו שאחותי אמרה כבר בתחילת הסרטון, היום נזכור ספר שרבים מכם ביקשו מאיתנו לזכור. אשמת הכוכבים, של ג'ון גרין. ולא סתם, ספר מדהים ופופולרי מאוד, כמו שטיים מגזין כתבו עליו, קרוב מאוד לגאוני. אם כך, בואו נצא לדרך ונזכור את הספר הכמעט גאוני הזה. את הספר, כפי שאמרנו כבר בתחילת הסרטון, כתב ג'ון גרין, שגם הוא, כמו הספר, מפורסם מאוד. בין היתר, הוא כתב את הספרים הבאים, ערים של נייר, צבים כל הדרך למטה, ויל גרייסון, ויל גרייסון, ועוד ספרים רבים אחרים. טוב, בואו נחזור לספר. לספר יש כריכה רכה, בלי סימניות, 286 עמודים ומחירו 98 ש"ח. הספר יצא לאור באנגלית ב-2012 ותורגם לעברית עוד באותה השנה על ידי הוצאת כורסה. את הספר תרגמה רנה ורבין. עוד משהו, הספר כתוב בגוף ראשון ומספר מנקודת מבטה של הייזל, גיבורת הספר. ועכשיו, יאללה לעלילה! הסיפור הזה הוא על שתי אנשים, הייזל ואוגוסטוס. הייזל, בת 16, חולת סרטן בלוטות התריס, שמתפשט על ריאותיה כבר כ-3 שנים. היא יודעת שהיא עומדת למות, להתפוצץ, כמו רימון. היא מתבודדת. אבל זה לא כל כך מצליח לה. הוריה רואים כי היא בדיכאון ושולחים אותה לקבוצת תמיכה לנערים חולי סרטן, שמתקיימת בכנסייה מדי שבוע. נראה שתוכניתך לא צלחה, הייזל. התבודדות היא לא פתרון. אוגוסטוס, המכונה גם גס, הוא נער יפה תואר, בן 17. הוא שחקן כדורסל לשעבר, שאיבד את רגלו אחרי שחלה בסרטן העצמות. מחלתו נמצאת בנסיגה, והוא מגיע לקבוצת התמיכה כמלווה של חבורת טוב אייזק, שסרטן נדיר תוקף את עינו. וכמובן, תוך זמן קצר, הם מתאהבים. אך אייזל לא מוכנה לשמוע על זה. כמו שאמרתי כבר, היא רימון שהתפוצץ, והיא נחושה כמה שפחות לפגוע באנשים אחרים אחרי שהיא תמות. אך אוגוסטוס לא מרפה, הוא מנסה להתחבר עם אייזל. האם יהפכו השניים לזוג לבסוף? האם אוגוסטוס יהיה שבור כשאייזל תמות? האם אייזל תמות בכלל? או שהיא תישאר חיה לנצח? תהיתם מאיפה לקוח השם המעניין לספר הזה? גם אם כן וגם אם לא. עכשיו תוכלו להפסיק לתהות. גרין הצהיר כי כותרת הספר לקוחה ממחזה המפורסם של שייקספיר, יוליוס קיסר, מערכה אחת, סצנה 2, שקסיוס אומר לברוטוס, השמה, ברוטוס יקר, אינה בו כוכבים, אלא בנו אנו. מעניין, אה? טוב, עכשיו לחוויה האישית. ראשית, עליי לומר שספר מדהים, ואין כמותו. והנה כמה סיבות לכך. ראשית, פילוסופיה. בספר, הסופר גורם לקורא לשאול את עצמו שאלות על החיים, ולחשוב עליהם מזווית אחרת, מה שמדהים מעיניי. זה יכול לשנות תפיסת חיים שלמה. סיבה מספר 2, התפניות. התפנית בסוף הייתה מדהימה. ועצובה. אני כל כך אוהבת את התפניות בספר הזה. הן כל כך מעניינות. אני בכלל לא ציפיתי להן. ואני אוהבת הפתעות. ובאמת, העלילה הייתה פגז. סיבה מספר 3, רומנטיקה. כפי שהבנתם מהתקציר, זהו ספר רומנטיקה. ז'אנר שאני מאוד אוהבת. כל הנשיקות והדברים שהזוגות הצעירים אומרים אחד לשני. כל הדברים שמעולם לא יקרו לי בעולם האמיתי. מדהים. סיבה מספר 4, הכתיבה. הכתיבה של הספר הזה כל כך מעניינת וטובה. והשפה מגניבה ושוטפת כמו בחיי היומיום. הידעתם שלג'ון גרין יש ערוץ ביוטיוב? הוא נקרא Crash Course, בו הוא מספר כל מיני דברים מעניינים על עולמנו. יש בינינו כל כך הרבה ממשותף. זהו זה, הסרטון עוד מעט נגמר. אבל לפני זה, תכתבו בתגובות המלצות על ספרים שדומים בסגנון לספר הזה. ואחר כך תנו לייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את פעמון ושתפו סרטון זה עם חבריכם. שיהיה לכם יום מדהים. נתראה בסרטון הבא!